את אדני אלוהיך בכל כוחך ובכל משך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושנתיים בניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשובך ובמקומך וקשרתם לאות ידיך ולא תפרע בעיניך וכתבתם על מזוזי ביתך ובשעריך. והיה אם שמעתם אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדני אלוהיכם ועובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, וידעתם את עשיכם בעיתו יורם מלקוש ואספת את גניך ותירושך וישריך, וידעתי אשב בשמתך ובהמתך ויאכלת ושבעת, ישמרו לכם פן יפתן לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים השתחוויתם להם וחרה אף אדוני בכם, ועצר את השמיים ולא ימטר באדמה לא תיתן תבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ לטובה אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם ושמרתם אותם לאות ידיכם והיו טובות בעיניכם ולמדתם לטובות בעיניכם, למדתם אותם אל ביניכם דיבר בם בשבתך בביתך ובכל דרך ובשכבך ובמקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם ובימיכם על האדמה אשר השבע אדוני לאבותיכם לתת לנתיני השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת להם ועשו להם שישית על כנפי בני יהודתם ולדנו על שישית על כנף ביתי תכלת ויהיה לכם לשישית והייתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת.